טוב, אחר צהריים טובים, אנחנו נשתדל להתחיל לעשות רגע, אוקיי, בעזרת השם, לדבר על הכשרת כלים, כמובן בפוקוס על הדברים שהם יותר רלוונטיים למבחן בעזרת השם. כמה צורות הכשרה אתם מכירים? יפה, עגלה, ליבון, ליבון חמור, ויש גם עירוי. כן, עגלה עירוי, אלו ארבעת הדברים. אז בואו נראה, כן, מה זה פירוש עגלה. אומר לנו הרמ"א, הפלטה שהכלים פולטים מהאיסור שבהם, למשל שורו עובר ולא יגיל, כך כתוב באיוב. זאת אומרת, בצורה פשוטה, האיסור יוצא החוצה, האיסור נפלט, זה הלשון של עגלה. כן. אבל הוא תגעל נפשי, מלשון להגיל, איסור, כן? יפה מאוד, לא להכניס את האיסור, מצוין. טוב, מקור הדין זה בפרשה של, כן, השלל של מדיין, כולנו מכירים אותו, השתמשו שם לבישול של קורבן חטאת, ואנחנו יודעים שהדברים הללו, גם פה אנחנו למדנו את העניין של טבילת כלים, אבל התורה אומרת לך שיש דברים, אך את הזהב, את הכס וכל, כל דבר שיבוא באש, תעבירו באש. כל דבר במים וכו' וכו'. זאת אומרת, כלל ראשון, זה נקרא הכלל של כבולו, כך פולטו. איך שבאותה דרך שהוא נבלע, ככה האיסור יצא. כלל שני, שהוא בעיקר לספרדים, פחות לאשכנזים, העניין של רוב שימוש. זאת אומרת, שלפי הספרדים אנחנו הולכים לפי, בפשטות לפי, רוב תשמישו. רוב תשמישו הוא קובע מה יהיה דרך ההכשרה. לעומת זאת, הרמ"א בצורה פשוטה מחמיר ללכת גם לפי מיעוט תשמישו, נראה את זה אחר כך בתוך המצגת. תראו, מקור הדין בתורה, כמו שאמרנו, כל דבר אשר יבוא באש וכו' וכו'. לענייננו, החלק האחרון, כל דבר שאין תשמישו על ידי האור, כגון כוסות צלחות, לא בלו איסור, מספיק לו תעביר במים, מספיק לו טבילה. לכן דברים שלא בלו בחם, לכאורה, למה אני אומר לכאורה? כי עוד שנייה אנחנו נראה את החומרה של הרמ"א, לכאורה מה שלא בלה בחם לא צריך הכשרה, זה צריך להיות עיקר הדין. אבל בצורה פשוטה יש מנהג שמופיע ברמ"א, שהכל צריך לפחות לעשות לזה עירוי מכלי ראשון, נראה את זה בהמשך. אני בכוונה רוצה לפתוח בשאלה שיש אותה כל הזמן במבחנים, והיא השאלה, מה קורה אם יש לי כלי שיש בו עגלה וטבילה. עגלה וטבילה ביחד, איך אני מתפעל את האירוע, איך אני עושה גם את זה וגם את זה. אז מה צריך לעשות קודם? מה אתם אומרים? יפה מאוד. קודם כל אני צריך להוריד את מה? אני צריך להוריד את האיסור, צריך לעשות עגלה. לאחר מכן, מה אני צריך לעשות? אחרי שאני מוריד את איסור, אחר כך אני יכול לעשות טבילה. ככה כתוב בשולחן ערוך. לקח מהן כלים שנשתמש בהם בחמים וכו' וכו', מגילן, ואחר כך מטבילן. ואם עשה הפוך, אז השולחן ערוך מביא סתם ויש שומרים. אם מטבילן אחר כך והגיע, יש שומרים שמותר, ושומרים שצריך לחזור ולהטבילן, וזה הלכה רווחת, מה שכותב השח, להחזיר, בדיוק, להחזיר ולהטביל, בלא ברכה, זה מה שצריך לדעת בדבר הזה. אז לכתחילה הגלה וטבילה, אם עשו הפוך, אנחנו מחוזרים וטובלים בלא ברכה. האם אפשר להעביר כלי מבשרי לחלבי? צורה פשוטה, פוסק המגן אברהם, וככה הפסיקה המקובלת של האשכנזים, יש איסור בדבר. זאת אומרת, סתם כלי, בא לי להעביר אותו מבשרי לחלבי, אי אפשר לעשות את הדבר הזה לפי פסיקת, לפי פסיקת בני אשכנז. בסדר? רגע. כן. אי אפשר לעשות את הדבר הזה לפי פסיקת בני אשכנז. מנגד, המנהג של הספרדים להקל בדבר, וכן אפשר להעביר. מתי כולי עלמא מודו, גם האשכנזים שאפשר להחליף, אפשר להעביר. אז יש לנו פה ארבע, אולי אפילו חמישה מצבים, חמישה מקרים שבהם אפשר להקל. מצב ראשון, אם זה עגלה לפסח, אתה צריך להכשיר כלים לפסח, טוב, עכשיו הכשרתי את הכלי, רגע, אז עכשיו אני יכול לקבוע, האם אני לוקח אותו לחלבי וגם לבשרי, גם לבני אשכנז.
דבר נוסף, כשהכלי נטרף, עוד פעם, אז אני כלי נטרף, אני עושה מה? הכשרה, אז ברור שמה צריך לעשות עם הכלי נטרף, אפשר לקבוע האם זה בשרי או חלבי. דבר נוסף, כאשר אני מכשיר אותו לפרווה, זאת אומרת, בצורה פשוטה, הוא היה בשרי או חלבי, עכשיו אני רוצה להפוך אותו לפרווה. גם אשכנזי יכול להקל, להעביר אותו לפרווה, וכולה נוספת שאנחנו מכירים אותה, גם מהלכות חרקים, כשעברו עליו 12 חודש. עברו עליו 12 חודש, א', אין לו שם של חרק, ב', כשעברו עליו 12 חודש, אפשר, כן, שלא ישתמשו בו, אפשר להקל בו בהכשרה להעביר מאיזה כלי ש... לאיזה כלי שרוצים. עד כאן שאלות? רק אם אתה רוצה עכשיו סתם ככה, לבוא ולזה, זה מחלוקת בוסקילה בוסקילוביץ'. רב עובדיה פסק השולחן ערוך, המגן אברהם די התקבל בפוסקי אשכנז, לכן אשכנזים לא מחליפים סתם, וספרדים מחליפים גם לאשכנזים. אם יוצא שנטרף וכולי וכולי, אז אפשר להקל. תודה? יפה. בואו נתקדם הלאה. כללי יסוד. אז הזכרנו את הכלל יסוד, זוכרים מה אמרנו? דבר ראשון, כבו לא כך פולטו. אתם רואים? ככה זה מסתדר גם לפי הברייתא בעבודה זרה. צונן, מדיחן, חמין, מגילן. אור, מלמדם. אלו שלושת השלבים הבסיסיים של כבו לא כך פולטו. יפה מאוד. מה שפסק השולחן הוא כל כלי הולך אחר רוב תשמישו, אבל שימו לב לרמה. הרמה כותב, ויש מחמירים להגיל הקערות בכלי ראשון וכן הוא המנהג, וכל דבר שיש לחוש שמן ישתמש בו בכלי ראשון. זאת אומרת, כל כלי שיש לי חשש, אפילו קטן שהוא ישתמש בכלי ראשון, תגיל אותו בכלי ראשון, למרות שזה קוצות וצלחות, שמן הסתם לא השתמשתי בהם ברמה של כלי ראשון, אף על פי כן, אומר הרמה, וכן הוא מנהג ל... להגילן, כן, להכשיר אותם כמו כלי ראשון, זה חומרה של הרמה מצד מנהג. כן, גם הוא מסכים עקרונית, כמו שאמרנו, לא יודע אם רוב תשמישו, גם הוא מסכים אפילו למיעוט תשמישו, כן? ללכת לפי מיעוט תשמישו, אבל הרמה, מה זה אומר ללכת לפי מיעוט תשמישו? לפי הרמה המנהג להכשיר את כל הכלים בעגלה של כלי ראשון, מחשש שנעשה בהם שימוש של כלי ראשון, אני מתלבט תמיד פה, האם הרמה מדבר, האם הרמה מדבר בעניין של, גם כשאין לי שום חשש, זה מה אתם אומרים, תסתכלו בלשון של הרמה, גם אם אין לי שום חשש, האם הרמה, ויש מחמירים להגיל, וכן בכל דבר שיש לחוש שמה ישתמש בו, כגון כפות וכדומה, יש מחמירים להגיל כל כלי שתייה, אף על פי שתשמישו בצונן, הוא מביא כבר דין שמה? כל כלי, משום שלפעמים משתמשים, וכן הוא המנהג להגילן. זאת אומרת, בפשטות אנחנו רואים שהמנהג של הרמה זה גם כלי שהוא שימוש בכלי שני, גם כלי שהוא שימוש בכלי שני בצונן, אף על פי כן אנחנו צריכים מה לעשות? להשתמש בזה. אני אגיד לכם למה, כי אני זוכר פה, עכשיו אני נזכר שפעם פתחתי את הדרכי משה, בדרכי משה הוא הביא רק אם יש חשש. זה כאילו קצת שונה בין הדרכי משה לרמה. ברמה הוא הביא גם את אין חשש, וגם הוא הביא גם ממנו בכלל חשש. מנגד, בדרכי משה הוא הביא שם מפורש. אם אין חשש, אין צורך. כן, אני עכשיו נזכר, אני מתלבט בדבר הזה. על כל פנים זה ה... מנהג, אז תזכרו את הדבר הזה שלפי הספרדים זה לפי רוב תשמישו, האשכנזים מחמירים גם לפי מיעוט תשמישו. אגב, מה הסברה של הספרדים? אם זה גם לפי מיעוט תשמישו, לפי רוב תשמישו, הרי אם עכשיו השתמשתי במיעוט תשמישו, אז למה לא להכשיר את זה? הרי זה בלה סוף כל סוף. לכן כותב הרמ"א מפנו, רבי מנחם עזר מפנו, שכל היתר זה רק אם עבר 24 שעות. כבר 24 שעות, זה נותן טעם לפגם, שם אני לא צריך באמת להסתכל על רוב תשמישו. אבל בוא נגיד, ספרדי, שזה כלי בן יומו, האם הוא יכול להקל וללכת לפי רוב תשמישו? לא. זה ההלכה, ככה משנה ברורה מסביר את ה... זה ההלכה שלא כתובה לצערי הרב בהרבה ספרים, אז זה הלכה מאוד מאוד
חשובה ומעשית, מה שאמרנו עכשיו. כן. יפה. אז זה תלוי, האם יש לנו חומרת גוש או לא, בפשטות בני ספרד לא קיבלו את חומרת גוש, לפי הרמ"א, כן, צריך חומרת גוש, אז זה יצטרך הכשרה, כן, כמו שאמרנו, כי דרכן של כל הכלים, להשתמש בהם ב... לעשות להם כמו שימוש של כלי ראשון. מה הקשר לך? האם בלח, אם זה לח קר, לכאורה לח חם, אז זה בולה. כן, צריך לעשות עכשיו. נכון, אני מוסיף פה, צריך לדעת עקרונית שבני אשכנז רבים מהם החמירו ובני ספרד יקרו, כן, זה אתה צריך לדעת, בסדר? יפה, זה אני אומר, לדעת לחיים, זה מאוד חשוב. עכשיו, כלי זכוכית, מחלוקת גדולה, בצורה פשוטה, בני אשכנז החמירו בזה, אי אפשר להכשיר, קיצוניות ראשונה. בני ספרד פשט שולחן ערוך, אפשר להכשיר, לא צריך הכשרה, קיצוניות ימנית, לא צריך להכשיר. הבן איש חי פסק כמו הרמ"א. מי שהולך כמו הבן איש חי, הוא פסק כמו הרמ"א שאי אפשר להכשיר. עכשיו, צריך לדעת שגם לבני ספרד, יש הרבה אחרונים שאומרים שאם זה לא לפסח, אז כן אפשר לעשות עגלה. אם זה לא לפסח, לעשות עגלה. זה כאילו משהו שיטה, כי בראשונים יש שלוש שיטות. יש שיטה, אי אפשר להכשיר, זאת אומרת הוא בולע ולא פולט. יש שיטה, אפשר להכשיר בשטיפה רגילה. ויש שיטה אמצעית שבאה ואומרת, שמה, תלוי חילוק בין פסח לבין... לבין שער זמנים, פסח אי אפשר, שער איסורים אפשרי בעגלה. כן, אני אומר, גם בני ספרד שמחמירים על ידי עגלה יוכלו מה לעשות, להקל, ויש פוסקים שאומרים את זה גם לבני אשכנז, זאת אומרת, גם החומרה של בני אשכנז זה אך ורק, מתי? פסח, אבל כל השנה אפשר להקל בעגלה גם לבני אשכנז, ככה נראה לעניות דעתי מסקנת הסוגיה למעשה. אז עוד פעם. בספרדים, אשכנזים לא. אשכנזים לא יכולים, אמרתי שיש פוסקים שמקלים לאשכנזים בעגלה. הרבה פוסקים אומרים שאי אפשר, בסדר? כי טוב, זה תלוי בנוסח של השולחן ערוך, שולחן ערוך והרמ"א בשתי מקומות, בחות הכשרת כלים לפסח וחות הכשרת כלים, לפי זה עושים את ה... כן, ספרדי, אז אתם לא הולכים כמו הבן איש חי. אתם הולכים כמו שולחן ערוך, כמו הרב עובדיה. בסדר? כמו רוב הספרדים. בסדר? יפה. הלאה. עכשיו, עכשיו אני רוצה להגיל כלי. האם אני יכול להגיל כלי בין יומו? זוכרים מה שאמרנו? מה שאמרנו מקודם? בשם הרמ"א מפנו שצריך מה? יפה, למה צריך 24 שעות? אולי זה לפי מה? מיעוט הכלי, ואז זה לא עוזר. לכן ידידי היקרים, לא ניתן להכשיר כלי בין יומו. בין יומו, מה ההגדרה? עברו כמה? 24 שעות. אגב, בהערת סוגריים זה מחלוקת ראשונים, יש שיטת רבנו אותם 12 שעות, אבל למעשה כולנו מכירים שבין יומו ולא בין יומו זה 24 שעות. אלא אם כן, אני שם כמות במים, כמות מאוד מאוד גדולה. בפשטות, פי 60 ממה? מהכמות שבכלי. למה? כי אז גם אם יפלט איסור, אז בסופו של דבר עליין הוא יפלט, פלט למים, אבל זה ישבית. לכן, הלכה למעשה, כל עגלה עקרונית צריכה השבתה להשבית את הכלי משימוש 24 שעות לפני ההכשרה. בסדר? זה ההלכה הרווחת. רגע, ואם עכשיו לא ישביתו, שלא, או למשל, אין לי זמן בצבא, אז יש לי שתי אפשרויות. או אפשרות לעשות ליבון קל, עוד שנייה נדבר על זה, או אפשרות שאני יכול להוסיף למי העגלה סבון קודם. למה אני אומר או אפשרות? כי הכי טוב היה לא לשים, כי יש שיטה שאומרת שדווקא ההכשרה היא דווקא במים, ולא בחומרים אחרים. לכן, עדיף אם היה אפשר.
הכשרות ציבוריות אי אפשר, כי אתה לא יודע מי מגיע אליך, מה מגיע אליך, אתה לא יודע אם הוא הקפיד 24 שעות, לא הקפיד, אז אתה תשים חומר פוגן, זה ברור. אבל אם אני יודע, יש לי אפשרות, יש לי אפשרות להכשיר מה? להכשיר בפי 60, ואז גם אם ייפלט זה נפלא בתוך המים, בסדר? אבל בצורה פשוטה, מה שיוצא בפנים, בסופו של דבר הוא לא יפגום לי את מה, מה שיוצא בפנים, הוא יכול לפגום, אבל לא יהיה לי סבון. ואני, מה אני מרוויח בזה? אני מרוויח שהטעם שיוצא זה איזה טעם? זה אמנם יפגום לי את המים, אבל בצורה פשוטה, הכלי עצמו הוא נכשר לפי כל הדעות, לפי כל השיטות. וזה... כן, כן, כן. אם אין לך פי 60, או שאתה עושה הרבה כלים, אז כתוצאה מכך, אז זה יכול לאסור, זה יכול לעשות, להרוס לנו את הכל. כן, תראו. יכול להרוס לנו את הכל, תראו, שנייה. יש להיזהר, אומר השולחן ערוך, מלהגיל כלי הבשר וכלי החלב ביחד, אם כן אינו בן יומו. כל שכן כלי של איסור, אומר המשנה ברורה, פירוש אף שמגילה בעצמה, יש להיזהר שלא יהיה בן יומו מעת שנשתמש באיסור, או שיהיה במים, שמעתם, או בן יומו, או שיהיה במים 60 כנגדו, כדי שלא יעשר, אם יחזור ויבלע את פליטתו. הוא נבלע, ואחר כך מה? יוצא החוצה. רגע. כמו שאמרנו, תראו מה כותב הרמ"א, אין מגילם בשום משקה רק במים. אם אתה רוצה להרוויח את שיטת הרמ"א, אתה לא יכול לשים סבון. אתה לא יכול לשים סמון. לכן אנחנו רוצים, ידידי היקרים, לסכם. עקרונית, לא מכשירים כלי שהוא בן יומו. אלא אם כן, הכמות בסיר מה? היא עוברת את הפי 60 מהדפנות של הכלי, או יותר מהכמות של האיסור שנבלע שמה. אבל אם מי העגלה הם פחות מפי 60 מהכמות של האיסור, או שאתה עושה מספר כלים, אז זה בעיה, כי זה יכול לצאת, ואז מה קורה? זה יחזור ויסור את הכלי, שהגלת אותו. לכן, כשאני לא יכול לשים 24 שעות, או שיש לי חשש שזה פחות מפי 60, במצב כזה, מה אנחנו עושים? אנחנו מוסיפים חומר פוגם. בסדר? אני מוסיף. מה? מה שאנחנו עושים כשיש בצבא, תלוי אם אתה במצב SOS או לא. אם אתה במצב SOS, אתה עושה ליבון קל. מה זה אומר ליבון קל? הופך את הסיר לחום הכי גבוה עד שכתוב הקש נכרח, קש נכרח, הכוונה היא שהיד שלך קופצת. אם יש לך גז טוב כמו גז בישיבה, 15 שניות, הסיר מוכשר, נקודה. הרי האש מתפשטת בכל ה... עכשיו יש לך כבר סיר. יש לך סיר, אתה יכול, כן, תשים בנקודה, זה יתפשט להכל. לא, זה יתפשט להכל. ברגע שזה מתפשט להכל, נגמר. אם זה להבה טובה. לא, להבה כמו, או גם במוצבים, אבל יש לך להבה איכותית, אתה רואה, אתה שם את היד, היד שלך קופצת. לא, נגמר. זה מספיק לנו כדי להכשיר. זה במצבים של SOS, סכום, זאת אומרת, הגעת למוצב, היה טרף לפני כן וכולי. עכשיו אתה צריך להכשיר, אומרים לך תכשיר את המוצב, אין לך זמן, אתה צריך לעלות לשמירה. אין זמן עכשיו יותר מדי לעשות עגלה וכולי, אז אתה עושה ליבון קל. אם רוצים לעשות... מה זה? כן, זה לכתחילה. כי עגלה נחשב כמו ליבון קל. כן, הרבה פעמים אנשים מסתבכים וכולי, הרי מה כותב מפורש? עגלה זה כמו ליבון קל. ככה צריך לעשות, אגב, גם ליבון קל נחשב בתנור. אם אתה מכניס לתוך התנור, הכלי שבתוך התנור גם נחשב ליבון, גם נחשב ליבון קל. אז אני אומר, כשאני מעדיף לא לשים חומר פוגם בעגלה, כשיש לי חומר, כשאין לי ברירה, אז אני שם חומר פוגם, כמו בהשגחות מה? הכשרות ציבוריות, צריך לשים חומר פוגם. אגב, כל הדין הזה של 24 שעות זה דווקא בעל עגלה, בניגוד לליבון. ליבון אני לא צריך 24 שעות, למה? שורף, אני שורף את האיסור, לכן זה עוד יתרון דווקא של ליבון קל מאשר דברים אחרים. בסדר חבר'ה?
יפה מאוד. יפה מאוד. מה זה? הנה, גם המשנה ברורה כותב, אין להגיד בהן לכתחילה, רק במים בלבד, בדיעבד מהגלה. בסדר? יפה מאוד. אז כלים בני יומם, תערב בהם חומרים חריפים, וכך נהגו בעגלות ציבוריות. אבל אם יש לך, אם אתה יודע שזה פחות מפי 60, או שזה אינו בן יומו, אתה יודע ודאי, זה ודאי עדיף להכשיר בזה. בסדר? שיר תקיע גדול, צריך לדעת שהכשרה בניגוד לתפילה אפשר לעשות חצי חצי. מה זה אומר חצי חצי? חצי להכניס ואחר כך להכניס לחצי השני. מה שאתה השתמשת בו, תלוי, אם נגיד שמת הרבה ויש לך חשש של איסור, אז אתה עושה לו ליבון קל אחר כך, כמו שאמרנו. וואלה, כן, אתה עושה לו ליבון קל וסיימת. הכי קל. מה זה? אם צריך ליבון חמור, אתה צריך ברנר. עוד שנייה אנחנו ניתן איזה טבלה, תלוי בזמן שיש לנו. ניתן טבלה. כבו לא כך פולטו. מה זה, איך אתה אמור לדעת? אתה מגיע ואתה רואה, מה? אז איך השתמשו בו? אם זה כלי שמיועד לאש, השתמשו בו באש. אם זה צליה, השתמשו בו בצליה. אם זה שיפודים, השתמשו בהם לצליה. אם זה כל דבר לפי המוצר שלו. בסדר? אין לך... כן, השבוע שאל אותי בחור, הוא היה במילואים, והוא אמר לי שהיו חבר'ה דתיים לפני, הם סמכו על זה שהאלה לפני כן הם לא עשו טרף. הם לא בטוחים בזה, הם לא יודעים, אבל סמכו על זה, זה מה שהם אמרו לחבר'ה שלנו. אמרתי לה, מה זה סמכו על זה? מה זה נבואה? שאלתי, החבר'ה שלפני כן היו דתיים או היו מקפידים? לא. אז איך אתה יודע שלא צריך? אז אתה צריך הכשרה. אי אפשר להעלים עיניים להגיד, שמע, אני לא אמרו לי שהטריפו, אז זה לא טרף. לא. המציאות, יש לנו ראותה, המציאות היא, שבמיוחד במוצבים, מקומות כאלה, מילואים, נמצאים חבר'ה, אז מה עושים? שמים, לפעמים בלי כוונה, אבל הוא שם לך בתוך החביתה עם הנקניקיות, הוא שם גם גבינה צהובה, וזה, ומבשל אותם ביחד. דברים שקורים, הוא שופר קצת חלב למחוות הבשרי. איפה? אם אין מישהו שמקפיד, איך אתה יכול להגיד שאין הכשרה? מה הם אומרים? אנחנו סומכים על זה שלא לא ראינו או לא שמענו. בררתם? לא. הם אומרים, אנחנו לא מבררים, לא רוצים לפגוע. זה נראה לי ממש כאילו ברמה של מה שנקרא לעצום את העיניים וזה, זה אני חושב אי אפשר. אנחנו כן מקלים במצבי ספק. אבל פה כשאתה רואה שאתה יודע שהיו פה, תשאל את החבר'ה שם שהיו דתיים, תשאל אותם, תגיד לי, מה אתה אומר? האוש פה, היה טרף או לא היה טרף? כולם יגידו לך, היה טרף. 100%. אומרים, אנחנו לא רוצים לשאול. ואז אנחנו נכנסנו לספק. איזה מין ספק זה? אם אני שואל אותך יד על הלב, היה טרף או לא? כולם ידעו שהיה טרף. אז אתה אומר לי, אני בספק? אי אפשר להפוך את ההלכה נגד מה? ההיגיון הפשוט שאני אשאל אותך, תגיד לי, היה פה טרף? כן. אי אפשר. טוב, אז לכן החבר'ה, עשינו, בדיוק עשיתי להם בטלפון, הכשרה ככה מהירה, SOS. כן, עשינו טלפונית, זה, פה, שם. טוב, אמרתי גם לראות את הסרטון שלנו על גלת כלים, הלכה למעשה, יש סרטון, תראו אותו, מאוד חשוב לצבא. חצי שעה, במיוחד ה-10 דקות האחרונות. ממש כל תמצית ההלכות וכו', וזה מאוד מאוד חשוב. בואו נתקדם הלאה. יפה. סיכום ביניים, מה שאמרנו זה מאוד חשוב. כדי שהפליאה הנפלטת מהכלי לא תיבלה שנית, צריך להקפיד על שאחד משני הדברים. מה אמרנו? מהגלה יהיו פי 60 מהכמות של האיסור, פר כמות הרבה כלים פי 60, או שהכלי המוגל לא יהיה בן יומו, ואז הטעם שיוצא זה טעם פגום. טעם פגום, אין בעיה. אמרנו, אם אנחנו חייבים להכשיר כלי של בן יומו,
או שאין לנו פי 60, אפשר להוסיף חומרים חריפים, כמו שנוהגים בעגלות ציבוריות, אבל זה פחות טוב הלכתי. אז מה קיום השם? כן, זה עושה את הגדול? השם? זה מים בפנים, ומלא כלים שלא קשרים. עכשיו יש פי 60 המים, נגד הכלים שהכנסתי עכשיו. מי עצמו הגדול? לא כל כלום? אם היה פי 60 סך הכל מכל האיסור, כן, אז אין בעיה. בסדר? בואו נראה. חום המים זה מאוד חשוב. צריך להגיע לרתיחה. זאת אומרת, אני צריך מעלה בועות. אם זה לא מעלה בועות, זה בעיה. איך עושים מעלאת בועות? במיוחד בצד, שמים מי סודה. זה שופך מי. אם יש לך זמן שירתח, הכי טוב. אם זה לאהבה איכותית, זה רותח טיק טק. 10 דקות וכו'. אבל אם גם אין לך זמן, אתה יכול לשים תמיד מי סודה, זה יגלוש, גם ככה אפשר להכשיר את הכלי עצמו שאיתו אתה מחסיד. לא, אבל זה פשוט, זה גורם לבועות. זה לא יעזור לי חומר פוגם אם אין לי בועות. אם אין לי רתיחה, זה לא מכשיר. בסדר? יפה מאוד, זה נקודה אחת חשובה. הנה, כלי ראשון, מה קורה אם אינו בעלי בועות וכולי, לא ניכנס לזה. יפה. לא להניח הרבה כלים ביחד. למה? כי אז לא כל הכלי מה? כמו שאנחנו יודעים, לא כל הכלי יוכשר. כלי גדול, אמרנו בניגוד לטבילת כלים, זה חצי חצי, לא צריך את הכל, יפה מאוד. ניקיון הכלי לפני הגלה, שוב פעם, לפני הגלה, לא לפני ליבון. לפני הגלה אנחנו צריכים לנקות, אם יש צורך לפרק אז מפרקים, כן, מה שצריך בחריצים וכו'. אם יש קושי לפרק, פשוט אתה עושה ליבון קל למקום ה... שצריך מה? שצריך שמה את ה... הכשרה. יפה מאוד. בוא נראה עוד, להוריד חלודה, כן, להוריד דברים חוצצים. יפה מאוד. כל הכלים צריך להגיע לידיעות שלהם, אומר השולחן ערוך. אומר הרי מה, מי הוא אם לא הגיע לידיעות, אין לאסור בדיעבד. אומר על זה המשנה ברורה, ועל כן, דחשינן עוד שמה קיבל ליד איזה פעם חמץ על ידי כלי ראשון, שהדיחו אותו בתוכו, לכן אנחנו אומרים שלבני אשכנז, ודאי שצריך מה לעשות, לעשות את ההכשרה, לידיות עם איזה חומר פוגם, אם אפשר להוריד, להוריד. מה זה? זה תלוי. אם תלוי אם יש הכשרה או אין הכשרה, זה כן, זה תלוי בה, אם זה זוקק הכשרה או לא. לגבי כלי פלסטיק, יש מחלוקת, האם מועיל לזה. מה זה? אז מה תעשה? תפרק? אני לא מטביל, אני מכשיר. אני לא עושה טבילת כלים, אני עושה הכשרת כלים. טבילה, אני צריך את כל הכלי. הכשרת כלי, אני צריך לדאוג שלא יהיה. אז לפעמים יש בחריצים כל מיני לכלוכים. אז איך אני אנקה אותה? אם אני יכול לפתוח ולהוריד הכי טוב, אם לא, אני עושה ליבון קל באזור של החריצים. גם אם זה פלסטיק, גם פלסטיק בולע. כן, פלסטיק בולע. יש מחלוקת אם מועיל לו. אגרות משה אומר שאפילו לא מועיל עגלה, אבל הרוב נוהגים לעשות לו עגלה. בסדר? הגלה כמו כלי ראשון. בואו נראה. כיסוי הכלים, בגדול כיסוי הכלים דינם ככלי עצמו. מקבלים את אותו דין. טוב, בואו ניכנס לזה. בואו נגיע לסיכום. סיכום דיני הגלה. כן, הנה, נעשה את זה עכשיו בסיכום. שימו לב. מה חייב בהגלה? מה אמרנו? יפה, כלי ראשון, שולחן ערוך רפי, רוב תשמישו, רמה, גם מיעוט תשמישו, אמרנו לפי מנהג, והתלבטנו בשיטת הרמה, האם זה גם בכלים עם חשש, או אם אין שום חשש, אין צורך, פשטות לשון הרמה, שבכל מצב צריך בכלי ראשון. אמרנו, צריך שיהיה פי 60 בכלי המגיל. עוד שנייה אנחנו נגיע לכלי שני, כלי שני זה מחלוקת אחרונים, בגדול, גם בו אנחנו ננהג כבו לא כך פולטו. בגדול. בסדר? אתה צריך שיהיה בכלי המגיל פי 60, או שיהיו אינם בני יומם, או כמו שאמרנו, פטנט שלישי, נשים חומר פוגם. יש להכשיר את כלי הגלה לפני שמגילים אותו, זה פי חדש שמופיע במשנה ברורה, נהגו את זה. גם אם לא עשו, זה לא מעכב. מהגלה אמרנו צריכים לעלות בועות במשך כל הגלה. אם אין בועות, פוצץ, לא נחשב, הגלה, זה הלכה מאוד מאוד חשובה למעשה. הכלי המוגעל חייב להיות נקי, כמו שאמרנו, להסיר חלודה, להסיר דברים וכו'.
שאי אפשר להנקותו, לעשות ליבון קל במקום הלכלוך לפני העגלה. חובה שהמים יגיעו לכל מקום בכלי. זה מאוד, נקודה מאוד חשובה. אפשר לעשות חצי חצי, במיוחד בכלים, כלים גדולים. אתה יודע? רוצים, אני אראה לכם. בואו נעזוב את זה כרגע. טוב, דין ליבון. אתם רוצים שאני אראה לכם בזמן הקצר? וואה. 4 דקות, אולי אני אראה לכם ככה הדגמות למעשה שעשינו פה בישיבה. תראו, קצת למעשה ככה. מה זה? תלוי באיפה אתה נמצא. מה זה? בוא נראה אם יש לי את זה רק שנייה אחת. שאלה אם הוא ירשה לי להקריא, אם הוא נותן לי להקריא. נותן לי להקריא פה סרטון, אתם לא רואים? למה הוא לא נותן לי לסרטון עובד? טוב, אז בואו נראה את זה פה. השאלה אם אתם תשמעו פה. בואו נראה. בואו נראה. לא נכנסנו לזה. הנה. נזכור את המסקן, נשמעו את זה. אתם רואים? אנחנו עושים הכשרה, תראו. בואו רק נראה את הליבון קל, זה הכי חשוב. הנה, תראו. ראיתם? קרן כפפה, קרן. הטור כותב לשים במים קרים אחר כך, שמים במים קרים. כמה זמן? 2 דקות. כן. שהיה בשיעור א'. הנה, עזרא שמור. הנה, אתם רואים, הטבענו את כל זה. או! כן. אומרים לא לשים במים קרים. אז לא שמתי במים קרים לזה, כי זה חומרה מהטור. אגב, הטור היה לו יורצייט שבת. אבל לא ראיתי לכם, אני מקווה שזה אחר כך, הליבון קל, כי זה הכי חשוב. לא אתם עושים לי בונקה. ראיתם? לא התנפץ. אה, עשה מזה? כן. תמיד, תמיד, תמיד.